אין ספק, אתה צודק, זה נכון. אז יש אפליה מתקנת לגבי הנשים, כן? יש כאלה שנזקקים להישמע, מה שנקרא, להוראות הדין, ולא להפלות נשים במקומות עבודה, ובמיוחד בתפקידים בכירים. ואנחנו שומעים את זה כל יום, קוראים את זה כל יום בעיתונים. רק אתמול שוב התבשרנו על מנכ"לית צפויה במשרד ממשלתי נוסף. אני למשל, כשהתמניתי לתפקיד מבקר המדינה, אז בחרתי מנהלת לשכה, שבנוסף לכישורים שנזקקים להם בתפקיד הזה, העדפתי בחורה מהעדה האתיופית, מהקהילה האתיופית יותר נכון. והנה, כנראה שכל כך טוב לה היה במקום העבודה שלה במשרד מבקר המדינה, שהיא התחתנה תוך כדי השנה הזו, והבוקר נולד לה בן. אז זה נכון, גם במקומות שהם מקומות עבודה פרטיים, שלא חייבים בהעדפה מתקנת, צריך ללמד אותם, להכיר בני קהילות שונות. ואני חושב שכאן יש ללשכת עורכי הדין תפקיד חשוב. וכך אני עשיתי כשהייתי יושב ראש לשכת עורכי הדין בירושלים, וכך אני חושב גם עושים ראשי המחוזות של לשכת עורכי הדין, ותפנו אליהם. אני יודע שגם יש איזשהו מוקד השמה בלשכת עורכי הדין, ותתארו בחיי הלשכה כבר בהיותכם מתמחים. תהיה לכם שם אוזן קשבת, כך אני חושב, זו המסורת שם. וכך, במשך הזמן, תוכלו, יש מספיק זמן במשך הלימודים להתחיל להתעניין ולשריין מקום להתמחות. איך אומרים בלשכה? בואו בהמוניכם. בואו. דווקא